יש סיפור מפורסם שהגמרא במסכת גיטין מספרת על החורבן, הסיפור של קמצא ובר קמצא. אחד עשה סעודה, יש לו אוהב שקוראים לו קמצא, יש לו שונא שקוראים לו בר קמצא, והוא השליח בטעות קורא לקמצא במקום לבר קמצא. הפוך, קורא לבר קמצא במקום לקמצא. ויושב השונא וחושב שמתחילים לאהוב אותו, וזה באמת לא היה נכון. ובעל הסעודה מנסה לגרש אותו, והחכמים שותקים, והוא אומר אני אשלם. סופו של תהליך זה שהוא גורש בבושת פנים, כמו שכולם יודעים. ואז הוא מתמלא בהרגשת נקם, שזה הרגש הכי הרסני שיכול להיות גם לכלל וגם לפרט. והוא הולך להלשין למלך ואומר לו, היהודים מרדו בך. והמלך, שהוא לא צריך יותר מדי שילבו את השנאה שלו לעם היהודי, אומר לו, אנחנו נבדוק את העניין, נשולח קורבן, נראה אם היהודים יסכימו להקריב את הקורבן. הקורבן נשלח, והבר קמצא הזה עושה לו איזשהו פסול בשפתיים, חותך לו משהו, עושה לו פצע, שאצל הגויים, שגם הם היו מקריבים קורבנות, זה לא נחשב כפסול, ואצל היהודים זה נחשב כפסול. ואז הוא מביא את הקורבן, והחכמים מתחילים להתעמת ולהתווכח ביניהם ובין עצמם, האם לקבל את הקורבן הזה או לא, כי זה פיקוח נפש. אם המלך שלח קורבן ואנחנו לא נקריב אותו, אז עלול לצאת מזה משהו נורא לא טוב. ובשביל פיקוח נפש היו צריכים להקריב אותו, אבל קם שם חכם אחד שקראו אותו רבי זכריה בן אבקולס, והוא התחיל לתת נאום בסגנון של אם אנחנו עכשיו, בהתחלה הם חשבו בוא נהרוג את בר קמצא, נהרוג אותו והוא לא יחזור למלך ולא ילשין. אז אמרו, אז מה, אז בן אדם שהביא קורבן וזה יהרגו אותו, מה כולם יגידו? זה היה טיעון אחד. אז אמרו, אתה יודע, בסדר, לא נהרוג אותו, אבל בוא נקריב את הקורבן הזה ושקט, יהיה לנו שקט, פיקוח נפש, דוחה כל התורה כולה. אז אומר רבי זכריה בן אבקולס, לא, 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 אי אפשר לאשר את ההקרבה הזאת, משום שבסופו של תהליך יבואו ויגידו שמקריבים בעלי מומים בבית המקדש, זה גם כן לא נשמע טוב. אז שתקו לו החכמים, כנראה שהוא היה גדול, הוא היה מפורסם, הוא היה חשוב. וכתוצאה מזה המלך כעס, לא הקריבו את הקורבן שלו, והוא עלה על ירושלים, ובסופו של תהליך חורבן בית המקדש. על קמצא ובר קמצא חווה ירושלים. אבל החכמים לא מנעו את שבט לשונם מלהוכיח בביקורתיות את ההנהגה של רבי זכריה בן אבקולס, זה מסר לדורות. והלשון שבו הם השתמשו זה ענוותנותו של רבי זכריה בן אבקולס, החריבה את ביתנו והגלתה את העם היהודי מארצו, והיא פתחה את הפתח של הגלות. עכשיו הפרשנים עומדים תמהים, מה זאת אומרת ענוותנותו של רבי זכריה בן אבקולס? הוא שיחק ענווה? אדרבה, הוא עמד על שלו ואמר, מאיה, לא אי אפשר, בשום פנים ואופן אנחנו לא יכולים להתיר, להקריב מומים בעזרה וכולו וכולו. הוא עמד על שלו, הוא בכלל לא התנהג בענווה, לא הייתה פה ענווה, אפילו לא חצי ענווה, כלום לא היה פה, מה יש פה? אומרים הפרשנים, רעיון יפה. זה רעיון שאמר אותו אחד מרבני תל אביב מלפני כמה עשרות שנים, החותן של הרב ישראל מאיר לאו, הרב יצחק ידידיה פרנקל. הוא אמר ככה, בשם קדמונים, הוא אמר שברגע שהרבי זכריה בן אבקולס התחיל לדבר בסגנון מה יאמרו כולם, זה ענווה שלו במקומה. אתה החכם? אתה המנהיג? קח אחריות, תחליט מה שאתה חושב. אל תביא לנו נימוקים של מה יגידו. אל תביא לנו נימוקים של מה, איך זה ייראה, איך זה יתפס. זה לא הנוסחה של מנהיג. זה לא הנוסחה של אדם שצריך להוביל את כולם אחריו. זה נוסחה של אדם נגרר. ענוותנותו זה לא מילת שבח, זה מילת גנאי. זאת אומרת, אתה התנהגת בענווה שלא במקומה. זה לא היה במקום. כשאנחנו נמצאים היום בפתח שיחה לקראת חג הפסח, שיחה שמדברת על חודש ניסן, ושיחה שמדברת על
על על התלה שהוא המזל של חודש ניסן, ועל התלה שמקריבים כקורבן פסח, מקריבים או שה כבשים או שה עיזים, מקריבים אותו. אז כשאנחנו מדברים על הבחינות הללו היום לקראת חג הפסח, אנחנו צריכים קצת להתעמק בנושא הזה של הענווה, משום שהמזל הזה, החודש הזה, חודש ניסן, זה חודש המנהיגות, זה חודש של עוצמה, זה חודש של אחד שאומר לאחרים בואו לכו אחריי. והנקודה הזאת שהפגין רבי זכריה בן אבקולס היא נקודה שהיא טעונה שיפור. עכשיו הדבר המעניין הוא זה שאנחנו לוקחים את התלה, קורבן פסח, בעזרת השם נזכה, הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו גם השנה להקריב קורבן פסח, הכל הוא יכול לעשות. אז קורבן פסח, לוקחים תלה ושוחטים אותו, לוקחים את הכבש, התלה הזה, שזה המזל שלו, זה המזל שלו, זה כאילו עכשיו הוא עולה על הכי גבוה, ושוחטים אותו, אז אומר לנו איזשהו מסר. זה אומר שיש משהו בתלה שהוא חיובי, שלכן אנחנו אוכלים אותו בליל הסדר, כל משפחה ומשפחה הייתה מקריבה כבש, תלה או עז. ומצד שני זה גם אומר לנו שיש פה איזשהו משהו שלילי בתכונה שלו, ואמרו את זה, אמרו את זה הגדולים, שלתלה יש תכונה של עדריות, עדר, הוא הולך אחרי העדר, הולך כל הזמן באותה תנועה, הוא נסחף אחרי כולם, אחרי מה שאומרים, יש לו מין תנועת נפש כזאת, גם לתלה הגשמי, הזיאולוגי, וגם לאנשים שנולדו בחודש הזה, יש לו תכונה ראשונית כזאת, שהוא ילך אחרי מה שאומרים כולם, יש לו תכונה ראשונית. ואז הקדוש ברוך הוא בא ואומר, קחו את התלה הזה, וזו הייתה מצווה חד פעמית, רק כשהיינו במצרים, ותקשרו אותו למיטה. הקשירה של התלה למיטה זה כאילו, המיטה זה סמל האינדיבידואליות של האדם. זה הסמל האישיות, האינטימיות, זה משהו אישי. תקשור את התלה למיטה, תפסיק להיות כזה כללי. תפסיק להיות בן אדם שהולך אחרי מה אומרים כולם, איך זה נראה לכולם. תתחיל להיות בן אדם שעושה את האינדיבידואליות שלך, עושה את הדבר האישי שלך. אתה לא הולך לפי המיינסטרים של כולם, אתה הולך לפי מה שאתה חושב. עכשיו המזל הזה, הסמל הזה, הבעל חיים הזה, זה לא רק שהוא הולך בעדריות. יש אחד מגדולי החסידות שקוראים אותו רבי צדוק הכהן מלובלין. יש לו ספר נפלא שנקרא רסיסי לילה. רסיסי לילה, גדולי ישראל, היה להם לפעמים גילויים, גילויים של השראה לילית, שהם היו מקבלים השראות מלמעלה, לפעמים חידושי תורה מלמעלה. אז יש לו ספר שלם של הרעיונות שמסר לו האלוקים בשנת הלילה. הלוואי עלינו רעיונות כאלה בשעות היום. אז אצלו זה היה בשעת הלילה. אז בספר רסיסי לילה הוא כותב שהמזל תלה תכונתו הכנעה אחרי המנהיג, מין הורדת ראש כלפי המנהיג. כמו שהכבש התלה נמשך אחרי הרועה. גם התכונה הזאת היא יכולה להיות מאוד תכונה חיובית, אבל אם היא כמו כל צד יש לו את החיובי ואת השלילי, עם ישראל אמר ניתנה ראש ונשוב המצרימה, כאילו בוא נשים לעצמנו מנהיג, נחזור חזרה למנהיגות שהשפילה אותנו, שדרכה עלינו. יש מה שנקרא תסמונת האיש המוכה או האישה המוכה, שאחרי שבן אדם הפך להיות מוכה, אז הוא הולך ומחפש עוד שירביצו לו, עוד שיקו אותו, זאת אומרת יותר מדי הוא רוצה על עצמו מנהיגות, יותר מדי שליטה הוא רוצה על עצמו, שישלטו עליו. זה חולי, זה לא דבר בריא. אז כשאנחנו מדברים על שחיטת התלה כקורבן פסח, לפעמים צריך לדעת מהם הדברים השליליים בתוך המזל הזה, שאותם אנחנו צריכים לאוק. קיה ולהוציא, ומה הם הדברים החיוביים שבמזל הזה שאותם אנחנו צריכים לטפח ולהאדיר. ולכן אני בחרתי את השיחה הזאת לחלק לשניים. חלק אחד יהיה על בחינת אסור מרע, מזל תלה וחודש ניסן, במה אנחנו יכולים לקחת ממנו
איך אומרים, לדעת איך לא להתנהג, או איך לשחוט, או איך להוציא את הדם ממנו, זאת אומרת להוציא את התנועה השלילית, ואחר כך, זה רוב השיחה, לדבר על הצדדים החיוביים שיש שם, שנוכל ללמוד מהם, להפיק מהם את הלקח, ולהמשיך אותם למשך השנה כולה. אז הייתי אומר שהנקודה הראשונה, הבסיסית, הכי הכי משמעותית במזל תלה, או בתנועת נפש של התלה, זה שהוא ראש וראשון לכל המזלות, הרי לפי היהדות חודש ניסן ראשון הוא לכם לחודשי השנה, הוא ראש וראשון לכל המזלות, וקושרים אותו למיטה כמו שאמרתי קודם, והמיטה בנוסף לזה שהיא מסמלת את האינדיבידואליות, היא מסמלת את התאווה, היא מסמלת את המקום של התאווה, של התענוג של האדם, אם זה בשעת השינה ואם זה בדברים אחרים, אבל זה יסוד של תאווה, ואת התאווה הזאת אומרים לך תקשור למיטה, ואחרי ארבעה ימים אתה הולך ושוחט אותה. זאת אומרת יש איזושהי תנועת נפש שהאדם צריך להתרחק מהתאווה שיש לו. עכשיו כשמדברים על מזל תלה, זה בא לידי ביטוי מאוד מעניין, משום שככה ידוע על האנשים מהסוג הזה, שיש להם רצון חזק מאוד, יש להם הרבה מאוד מרץ, יש להם יזמות, יש להם חדשנות, הם לוקחים על עצמם סיכונים, הם נותנים ביקורת לאנשים אחרים, עקשנים בקיצוניות. כל התכונות הללו הן יכולות להיות תכונות נהדרות, תכונות מאוד טובות לכולנו, אבל בתנאי שהם לא יהיו יותר מדי. כל דבר שהוא יותר מדי הוא בעייתי. מהו הבחינה של יותר מדי בכל דבר? זה הדם. הדם זה בלשון של חז"ל נקרא רתיחת הדמים. אתה תקח את הבשר, תיקח את התכונות, תיקח את התכונות היפות שישנם, אבל תוציא מהם את העוקץ של האגו, תוציא מהם את העוקץ של החמימות היתרה בעניין. זה השחיטה של הקורבן פסח, השחיטה של של הכבש, השחיטה של התלה. קח את הסיכונים, אבל תדאג שהם יהיו רק לשם שמיים, תדאג שהם לא יהיו לשם כבוד, לשם יוהרה, לשם להראות כמה אתה מיוחד וכמה אתה יוצא מן הכלל. ואני ממשיך הלאה בתלה, עדיין במובן של הסור מרע. קורבן פסח יש לו דבר מאוד ייחודי, כשלוקחים את הקורבן, אז יש לו קודם כל שחייבים להיות מנויים עליו, members, מההתחלה צריכים להיות מנויים. זאת אומרת, אתה לא יכול לבוא ולהגיד, טוב, אתה לא, אין לך איפה לאכול בחג, בוא, כמו שעושים היום, בוא, בוא, בוא אליי, בוא, בוא, תוכל, בוא נאכל ביחד. אין דבר כזה. אם לא סגרתם את זה לפני השחיטה של הקורבן, אתה לא יכול להזמין עוד בן אדם אליך הביתה. כל זה כאילו צריך להיות מין הכנה מוקדמת מאוד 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 מסודרת. דבר נוסף, יש לו גם כן זמן קצוב, עד מתי אפשר לאכול אותו. אחר כך זה לא רק הזמן, זה גם המקום. אסור לך לצאת החוצה מהבית. אסור, צריך לאכול אותו רק בתוך הבית, לא בחוץ. אז כאילו מין הגבלה של הנפש, מי הבני אדם שישבו איתי, הגבלה של המקום, רק בבית הזה, מנויים בבית הזה בלבד, לא מוציאים מן הבשר החוצה. ודבר שלישי, רק עד חצות לילה, אנחנו צריכים לסיים. מה עם כל ההגבלות האלה? בשביל מה עשה האלוקים את כל ההגבלות? הוא ציווה אותם בתורה, כל הדברים האלה כתובים ממש בחומש. מדוע ציווה אותם הקדוש ברוך הוא? משום שהקדוש ברוך הוא רצה להעביר לנו מסר. הטבע של התלה זה טבע של קפצנות, זה טבע של ניטור, וזה גם טבע של פיזור הדעת. אנשים שהם מלאי יזמות והם מלאים עם עוצמות, הם כל הזמן פותחים חלונות חדשים, הם כל הזמן פותחים עניינים חדשים, כל הזמן רעיונות וכל הזמן זה. הם מתחילים ולא מסיימים הרבה פעמים. אומר הקדוש ברוך הוא, הטבע הזה שאתה רוצה להתחיל דבר, דבר חדש מתחיל, עניין חדש מתחיל. זה טבע כל כך נפלא, זה טבע כל כך יפה. אבל תסיים עד הסוף. וכדי לסיים עד הסוף צריך לרבע אותך. וכדי לרבע אותך אני אומר לך, תהיה מנוי, ושתהיה במקום מסוים, ושתקביל את עצמך בזמן, ואם לא תעשה את כל הדברים האלה, אז כל התכונות הכי יפות והכישרונות הכי הכי נהדרים שישנם אצלך, לא יקדמו אותך לשום מקום. זה משהו שהוא נורא נורא משמעותי, נורא נורא חזק, נורא
נורא, נורא יסודי שאתה לא יכול לברוח ממנו. עכשיו, ישנה מצווה שהיא הייתה רק במצרים, אבל היא מסר לכל החיים כי היא כתובה בתורה. הם לקחו את הכבש והם שחטו אותו, והם אחר כך נצטוו לצבוע כאילו את המשקוף ואת שתי המזוזות, כל פתח. וזה מה שגרם לקדוש ברוך אחר כך לפסוח על הפתח, ושהבכורות מתו רק מהמצרים ולא מהיהודים. אומרים הפרשנים דבר מדהים. אתה לוקח את הדם, הדם הוא הנפש, הדם מסמל את החיות, את החום, את הלהט, את האמביציות, את הרצון לעשות ולקדם בכוח, ואתה מתחם אותו בתוך האות ח' של הפתח, כאילו באותה תנועה של פתח, לומר, אם אתה תדע לקחת את כל האמביציות ולהעביר אותם דרך מפתן פתח אחד, דרך רחוב אחד, את כל הדם שיש לך, את כל המרץ, את כל החשק שיש לך בעשיית דברים, להעביר אותם דרך מסלול אחד, הרי אתה הולך להגיע רחוק רחוק. אתה יוצא ממצרים, מהמיצרים, מהגבולים. אתה עולה, נכנס, עולה לארץ ישראל, אתה מפתח חיים חדשים. אבל אם אתה משאיר את כל הפתחים פתוחים, ואתה לא מתחם את החיות ואת האנרגיות הבלתי נדלות שיש לך מאת האלוקים בפתח מסוים, במקום מסוים, אתה לא תגיע לשום מקום. אפילו מהמצרים האישי שלך אתה לא תצא, אפילו מהבחינה הכי נמוכה שלך לא תעלה. חייבים לדעת שמכנסים בתוך מסגרת, אמרתי, מקום, זמן, בני אדם, וגם פתח, איך אני מתקדם, איך אני עולה מעלה מעלה, איך אני יוצא מהבחינה שלי. וכאן אני מגיע לרעיון מדהים שאמר דון יצחק אברבנאל, הפרשן המפורסם למקרא ולתנך. אברבנאל אומר, הכבש, כמו שכולם יודעים, התלה, היה עבודה זרה של מצרים. זה אחת הסיבות שהם יצאו למלחמה, שבת הגדול ששבוע שעבר, הם יצאו למלחמה הבכורות נגד המצרים, ועל זה נאמר למכה מצרים בבכורותיהם וסכסכתי מצרים במצרים. מה הייתה הבעיה? כאילו, מה הם יצאו במלחמה? משום שהם שמעו איך הקדוש ברוך הוא אמר ליהודים לקשור את הכבש למיטה ועוד מעט ישחטו אותו, וזה עבודה זהה של מצרים, ואחר כך תהיה מכת בכורות. הם נורא התעצבנו, למה אתם לא משחררים את העם הזה ומוציאים אותנו כבר מהפחדים ומהסכנות שהם מביאים עלינו? אומר אברבנאל שהמצרים מאוד סגדו לתלה, הם האמינו במזל תלה שיש בכוכבים למעלה. זה היה העבודה זרה שלהם. למשל, למצרים זה הקרב, סליחה, למצרים, אני אומר, לאסלאם זה הקרב, ולאחרים זה משהו אחר, נדבר בשיחות אחרות. אצלהם זה היה התלה, הם בנו עליו. ובעצם הם אמרו שאם אנחנו נכבד את התלה הזואולוגי שנמצא פה למטה, לא את הכוכבים ומזלות שלמעלה, את התלה שנמצא פה למטה, אז אנחנו בטוחים שהקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, ההשראה של שעוברת מהקדוש ברוך הוא לכוכבים והמזלות דרך המזל של התלה, הוא ייתן להם המון המון השראה והמון המון מזל והמון המון ברכה בכל מה שהם עושים. זו הייתה האמונה שלהם. בעצם מה שעומד מאחורי זה, טוען אברבנאל, הם ידעו שהתלה זה תכונה שכנראה באה לידי ביטוי גם בתלה הזואולוגי, אבל בטח אצל הבני האדם שבמזל הזה נולדו, אוהבים מאוד מאוד כבוד. כבוד זה הדבר, איך אומרים, המספר אחד אצלהם, להוזיז אותם. אתה לא יכול להניע אותם בלי כבוד, בלי תנועת נפש. והקדוש ברוך הוא ציווה אותנו לקחת את התלה ולשחוט אותו במזל תלה, משום שהוא רצה להעביר לנו את המסר, תפסיקו להאמין שבאמצעות חנופה לכל מיני אנשי מפתח ולכל מיני אנשים מכובדים, זה מה שיביא לכם את המזל. השחיטה שלו, השחיטה זה לבוא ולהגיד, אני לא הולך אחרי
חנופה לבני אדם. אני מאמין בקדוש ברוך הוא, ומה שצריך להיות לי יהיה לי, ואני מתנהג עם הבני אדם במידת ההשתוות, זאת אומרת בצורה פרית, צודקת, הגונה. אני לא מחמיא לזה מפני שאני רוצה להשיג ממנו כל מיני תמלוגים, אני הולך אחרי האמת מפני שהיא אמת. זה היה כאילו המסר, אומר אברבנאל, מה שרצה הקדוש ברוך הוא להעביר לנו בזה שהוא ציווה אותנו לשחוט את הטלה, להסיר את תנועת הנפש הזאת, תיתן כבוד, תתחנף ותרוויח. בדרך כלל זה סגנון של אנשים שהם חלשים, זה היה הסגנון של העם המצרי, שהם שורש שלהם זה חם, הבן של נוח. והחם והכנען, כל זה, זה העולם המצרי, זה העולם הזה, שכאילו הם מאמינים שכשהם יורידו את הראש, שהם יתחנפו, אז הם יקבלו יותר. ולנו כבנים לעם הנבחר, רוצה הקדוש ברוך הוא שאנחנו נדע ללכת זקופים, לדעת שאנחנו יודעים לאן אנחנו צועדים, וזה האמת. תכונה נוספת ישנה לטלה, שזה תכונה שצריכים גם, יש בה טוב ויש בה מוטב, זה התכונה של הראשוניות. להיות ראשון בכל דבר. איפה הגמרא אומרת את זה מאוד יפה? הגמרא אומרת יש טלה ויש גדי. טלה זה טלה של כבשים. גדי זה גדי של עיזים. התכונה המעניינת שמתארת הגמרא זה איך הם נולדים. אנחנו יודעים שיש הרבה דברים שבצורת הלידה, רגע הלידה קובע. אצל בני אדם זה, הפסיכולוגיה עושה מזה עניין. אבל גם אצל בעלי החיים. אז הגמרא אומרת שהטלה, כשהוא יוצא מהרחם, אז הוא מוציא קודם את הפה שלו, ואחר כך הוא מוציא את האוזניים שלו. ואילו הגדי, הוא מוציא קודם כל את האוזניים שלו, ואחר כך הוא מוציא את הפה שלו. עכשיו, מי שמכיר את מה שנקרא בעולם הגלגל המזלות, את התכונות האלה, אתה יכול לראות את זה נורא נורא חזק. הטלה מברבר ומברבר ומברבר לפני שהוא הקשיב למה שהוא אמר. קודם כל, הפה מדבר. מה שבטוח, בטוח. דיברתי. רגע, מה אמרתי עכשיו? הטלה. מה אמרתי עכשיו? הוא מקשיב רק אחר כך. קודם כל, הפה יצא ורק אחר כך האוזניים הגיעו. ואילו הגדי, זה בן אדם נורא נורא שקול, הוא אומרים, הוא קודם כל מאזין, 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 עד שהוא פותח את הפה. אז מה שאומרים לנו שהטלה הוא תכונה של ראשוניות, זה מפני שהוא באמת בתכונה של מנהיגות. והמנהיגות אצלו היא כזאת שהוא תמיד קופץ ראשון. קופץ ראשון, לפעמים קורה שהוא קופץ לבריכה ריקה, הוא צריך להיזהר מזה. הוא קופץ עוד לפני שמילאו בה את המים. יש לו את התכונה הזאת. עכשיו, למה זה בא לו? מפני שהוא הוציא את הפה לפני שהוא הוציא את האוזניים. מה פירוש להוציא את האוזניים? להקשיב מה אבא אומר, להקשיב מה אמא אומרת, להקשיב מה אומרים אנשים מנוסים, להקשיב מה אומרים אנשים חכמים. לא קיים אצלו בכלל, אני מדבר כעת כשהנפש הטבעית שלו שולטת עליו ללא עבודת מידות מוקדמת. לא קיים אצלו, קודם כל אני אקשיב, קודם כל אני אלמד, קודם כל אני אדע, ורק אחר כך אני יעשה. אז כיוון שלא שמעת, אז לא קיבלת מאף אחד, אז אתה תמיד ראשון. כי אחד שכבר שמע ממישהו, אז יש מישהו שהוא לפניו, יש לו ממי ללמוד, אבל אם לא, לא. עכשיו, זו תכונה שהיא לא, היא לא, היא לא תכונה שצריך לאמץ אותה. זו לא תכונה חיובית, זו תכונה שצריך להסיר אותה. כשהקדוש ברוך הוא מצווה אותנו לשחוט את הכבש, הוא בא לבוא ולהגיד, תוציאו את התכונה הזאת של לדבר לפני שמקשיבים. זה בסיס אחד. בתוך הדיבור עצמו יש לנו משהו עמוק יותר שמופיע בתוך הליל הסדר. אנחנו בליל הסדר עושים פעמיים שחיטה, ככה זה יוצא. התחלנו עם קורבן הפסח ששחטנו אותו, שחטנו את הטלה. בהמשך ליל הסדר, אנחנו בסיום ליל הסדר, יש את הפיוט המפורסם, מקובל בעם ישראל, הפיוט של חד גדיה. ושם בפיוט הזה אנחנו אומרים, ואתה שוחט ושחט לתורה. מגיע השוחט והוא שוחט את השור. אז תחילת ליל הסדר זה השחיטה של הטלה. הסיום של ליל הסדר זה השחיטה של השור. או כתוב בקבלה דבר מדהים. קבלה אומרת, אתה רוצה, מה הסמל של הטלה, מה אמרנו? דיבורים. דרך אגב, זה החוס של חודש ניסן. חוס של חודש ניסן בספר יצירה זה חוש הדיבור. אז הוא גם הוציא את הפה ראשון וזה גם החוס שלו. והוא גם מדבר הרבה. אז זה המודל של דיבור, טלה זה דיבור.
ואז באים ואומרים לך שור. מה זה שור? שור במובן החסידי הקבלי זה שור נגחו, זה תנועה של נפש הבהמית בבהמה גסה. יש בהמה דקה, יש בהמה גסה, זה תכונה כזאת של אדם שצריך לעבוד על המידה של של העוצמות שיש לו בנפש, תיקון המידות. ובאה התורה ואומרת לנו איך עושים את תיקון המידות. אתה רוצה לתקן את המידות שלך, אתה מתחיל קודם כל עם התלה שבך. התלה שבך זה הדיבור, אתה מתחיל עם הדיבור, אתה מתקן את הדיבור, ואחרי שתיקנת את הדיבור ואתה יודע לסתום את הפה בזמן, ברגע הנכון, בזמן הנכון, אז גם המידות הגסות, היותר גסות, הופכות להיות יותר ויותר מתוקנות עם הזמן בהמשך, ביתר סט, ביתר עוז. אז זה העבודה. אז אומרים לנו לא לדבר דיבורים מיותרים כדי שנלמד לתקן את המידות שלנו בהמשך. עכשיו, מה נדרש מאיתנו? כן, יש אחד מגדולי הפוסקים בדורות הקודמים, בזמנו של החפץ חיים, קראו אותו הרב שלום שבדרון, בראשי תיבות המערשם, הוא היה בעיר פולנית שנקראת ברז'אן. יש לו אגדה של פסח יפהפייה, והוא כותב באגדה של פסח, הטבע של הנולד במזל תלה זה שהוא מדבר הרבה. לכן ציווה אותנו האלוקים בליל פסח, שזה הזמן של מזל תלה, לדבר הרבה, לכל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. ופה הוא בעצם מכוונן אותנו שכשאנחנו רוצים לתקן את הדיבור שלנו, דיברנו על תיקון הדיבור, איך אתה מתקן את הדיבור? אז הבסיס הראשוני של תיקון הדיבור זה שאתה לא הולך נגד הטבע שלך. אתה רוצה לדבר? תדבר הרבה, אבל תדבר דברים שבונים, תדבר דברים שמשבחים. תשימו לב שכשמשבחים אתכם, כשאומרים לכם תודה רבה, כשאומרים כמה אתם מקסימים, כמה אתם הייתם טובים וכולי, יש לכם חשק לעשות יותר טוב, יש לכם חשק יותר לבנות, יותר לעשות, יותר להתקדם. אז הוא בא ואומר, אם אתה רוצה לתקן את הדיבור שלך, בוא נראה אותך מדבר הרבה דברים חיוביים, הרבה מחמאות לבני אדם, הרבה הרבה כיוונים של בנייה. זה, פה הרבה צריך להיות, פה צריכה להיות העוצמה שלך החיובית. אחד מבעלי המוסר הקדמונים, קראו אותו רבי יצחק ארעמה, הוא כתב ספר שנקרא עקדת יצחק. הספר הזה, קוראים אותו בקיצור, הלומדים קוראים אותו בקיצור, בעל העקדה. זה מפורסם, הוא אפילו מוזכר בביורים שקשורים לטניה וזה, זה ספר קדמון מאוד מאוד מפורסם. הוא אומר שאתה מדבר על הטבע הזה של המזל הזה, וזו הנקודה האחרונה שאני אדבר בצד השלילי שלה. הוא אומר שאתה מדבר על הטבע של המזל הזה, אז היה מישהו, דמות תנכית מפורסמת שקשורה ליציאת מצרים, שהיא הייתה בסמל של מזל תלה, כך הוא מגלה לנו, היה בעל רוח הקודש, היא הייתה בסמל של מזל תלה וקראו לו נחשון בן עמינדב. סיימנו עכשיו את אמירת הנשיאים, הוא הנשיא הראשון שהקריב, הנשיא הראשון, רחוב הנשיא הראשון, הקופץ הראשון, מזל תלה, הוא הראשון שהקריב את הקורבנות בבית המקדש, הוא היה הראשון שקפץ למים, כולם לא יודעים מה לעשות, נחשון, ומכאן יצא, מי יהיה הנחשון הראשון? זה נלקח ממנו, נחשון זה שם של בן אדם, זה לא מושג, זה נחשון, הוא קופץ למים ואז נעשה אחר כך קריאת ים סוף. אומר רבי יצחק ארעמה, להתחיל נחשון, והתחיל נחשון שהוא אצלם במדרגת מזל תלה, שהוא ראשון המזלות, בקיצור הוא היה הראשון, לכן הוא קפץ למים ראשון. אבל אתם יודעים, יש משהו קצת עצוב. נחשון המיוחד והיקר והנפלא הזה, הוא היה גם הראשון לחלוק על משה רבינו בעדת קורח ביחד עם החבר'ה שהיו שם. קורח בא, אמר את מה שאמר, והוא חיפש מנויים לשיטה שלו. אז נחשון קפץ לשם גם כן. מתברר שיש טבע באופי של בן אדם. יש אנשים שהם כל כך שרופים על חדשנות, הם כל כך שרופים על יזמות, הם כל כך שרופים על משהו חדש מתחיל. אתם זוכרים מי השתמש בלוגו הזה לפני שנים? משהו חדש מתחיל, שאתה רוצה משהו חדש, זה גם כן קשור למזל תלה, מי שיודע. אז שאתה רוצה להתחיל משהו חדש, אז אתה כל כך אוהב את זה, ואתה כל כך שרוף על זה, ואתה כל כך לא יודע, שאתה קופץ על זה. אז הוא רואה את הים, הוא רואה כולם שותקים, קפץ פנימה. הוא רואה את קורח, הוא לא בדק יותר מדי, צודק, לא צודק. משהו חדש מתחיל, קורח, קופץ לקורח, הולך אחריו. ללמדכם,
שלפעמים שאתה קופץ, אתה יכול לעשות קריאת ים סוף. ולפעמים שאתה קופץ, אתה יכול להיות שתול באדמה אחר כך, כמו קורח ועדתו. או שאתה, ביידיש אומרים את זה, עודר גור, עודר גורנית. או שאתה למעלה, או שאתה כלום. כאילו, לפעמים שאתה קופץ, אתה תופס את העיתוי בזמן, ואתה מתחיל איזשהו משהו ענייני מאוד מאוד נעלה, ולפעמים אתה נופל, לא רק נופל על האף, אלא, לא על האדמה, אלא מתחת לאדמה. משהו נורא נורא חשוב. אז חדשנות זה דבר טוב. כולם אוהבים דברים חדשים. אבל צריך להיזהר, לא להתמכר לדברים החדשים. כשאתה מתמכר לדבר חדש לפני שאתה בדקת אותו היטב, אתה יכול להגיע למחוזות מאוד מאוד לא מוצלחים ולא רצויים. אז עד כאן דיברתי על הצד השלילי, בוא ננקה את השולחן, צד חיובי, סור מרע ועשה טוב. אחד הדברים היפים שיש בתלה זה הקרניים שלו. אנחנו הרי תוקים שופר, שופר של אילו של יצחק, זה כבש מבוגר. בהתחלה היה תלה, אחר כך יש לו, בשביל מה השם עשה את הקרניים לתלה? מפני שהוא צריך לנגח בהם את האויבים שלו. זה נורא מעניין. יש בעלי חיים כאלה שהם חלשים, אז שהם צריכים לברוח ממישהו, הם צריכים להינצל, הם פשוט לוקחים את הרגליים ובורחים, כן? אבל יש בעלי חיים כאלה שהם גם יכולים לברוח, הוא רץ לא רע, אבל הוא נלחם. הוא מכה את האויב שלו, הוא נלחם, הוא דוחה את הדברים השליליים. אז קודם כל הייתי אומר שהתכונה החיובית הראשונה שצריכה להיות במנהיג, וכולנו צריכים להיות לפחות המנהיגים של עצמנו, לפחות, אחר כך של משפחתנו, אחר כך של הסביבה הקרובה, והילדים, נכדים וכולו, אבל יש אנשים של רובדים רחבים יותר, אז התכונה הראשונה שצריכה להיות למנהיג, שאתה צריך לדעת גם לדחות. אני אומר את זה מפני שזה נורא חשוב, זה חשוב לכולנו, בעיקר בדור שלנו. אנחנו אוהבים לומר את המילה כן. אנחנו אוהבים שאומרים לנו את המילה כן. אבל כשבאמת, על כל כן אחד שאמרת, יש אלפי אלפים של לאים שאתה צריך להגיד. אין אף אדם בעולם שהצליח להתקדם לאן שהוא בחיים בלי שהוא מיקד את עצמו ובלי שהוא אמר לעצמו בצורה מאוד מאוד ברורה מה אני כן ומה אני לא. ותמיד הלא הוא יותר מאשר הכן, כי הכן זה דבר אחד שבחרת, והלא זה כל הדברים שמסביב שמהם אתה נמנעת, אז זה נורא נורא חשוב. הקרניים האלה, היכולת הזאת לדחות משהו, היכולת להגיד בזה אני לא בוחר, בזה בחרתי, אבל בזה לא. הלא הוא חלק בלתי נפרד מהיכולת של ההתפתחות של האדם. ולכן זה מדהים מאוד לשמוע. שהתלה זה המזל של הצמיחה וההתפתחות הכי חזקים שישנם. אומר את זה הרמב"ן בפירושו על התורה, כי מזל תלה בחודש ניסן בכוחו הגדול. אתם יודעים למה יש לו כוח גדול? אומר הרמב"ן, הרמב"ן היה אצלו היורצייט אתמול ביום הולדת של הרבי, זה הרמב"ן, י' א' בניסן, גם השלה הקדוש היורצייט שלו ב' א' בניסן. אומר הרמב"ן, אתם יודעים למה הכוח של של התלה בחודש ניסן הוא כל כך חזק? כי הוא מזל צומח בלשונו, זה מזל צומח. ואני אסביר את המילים הקדושות שאומר הרמב"ן. יש טיפוסים שהכישרונות יוצאים להם מהאוזניים. אנשים מוכשרים ברמות, הם לא צריכים להילחם על שום דבר, הם לא צריכים להתאמץ על שום דבר, הכל קל להם, הכל רץ להם, מזל רץ. יש לזה המון מעלות, איך אומרים, הלוואי על כולנו, אבל יש לזה גם כן חיסרון אחד. אדם שצריך להילחם, אדם שצריך ללחום, אדם שצריך להתאמץ, אדם שצריך להתייגע, זה האדם שצומח. צאו וראו,
אותם אנשים המוכשרים, המיוחדים, המעולים, שאין להם שום בעיה, שאין להם שום קושי בחיים, בטווח של 15, 20, 30 שנה, תסתכלו, תראו שבאיזשהו מקום הם נתקעו והם לא הלכו והתפתחו, הם לא הלכו וצמחו. מי הוא הגיבור? מי הוא העולה? מי הוא העוצמתי? האדם שצומח, הוא התחיל פרח קטן, והוא הלך וגדל, הלך ועלה, הלך והתעלה. עכשיו, בחודש ניסן, כל הבריאה הולכת, נמצאת במצב של צמיחה, כן? זה הדומם, זה הצומח, גם החי. אבל במזל תלה, זה לא רק צמיחה, זה יותר מצמיחה. מזל תלה, יש לו תכונה של צמיחה, בדרך כלל זה שלב אחרי שלב, שלב אחרי שלב, שלב אחרי שלב. עליתי, צמחתי, הפכתי להיות מפרח, הפכתי להיות פרי, בוסר וזה, עד שהפכתי להיות פרי אכיל, לוקח זמן. אבל בתלה זה משהו מדהים, זה שונה. אצל התלה אין עלייה מדורגת. יש צמיחה, אבל לא צמיחה מדורגת. יש קפיצה וניתור. קפיצה וניתור. עכשיו, כדי להבין את המושג הזה של קפיצה וניתור, אני רוצה להביא פסוק שמופיע בתנך בספר שמואל. שאול המלך סופר את עם ישראל. אומר התנך, וישמע שאול את העם ויפקדם בתלאים. וישמע, זה הפירוש שהוא כמו קרא אותם לשימוע, כאילו הוא ירד לפרטים, ירד לספור אותם, זה וישמע. הוא רצה לספור את העם, אבל כדי שלא תהיה מגפה בעם, אסור לספור אנשים 1, 2, 3, כי זה מכניס בהם עין הרע וגורם למגפה. אז הוא אמר, כל אחד יביא תלה, והוא סופר אחר כך את התלאים, וככה הוא ספר את העם. עכשיו, זה מבחינה מעשית מה שהיה שם. מבחינה רעיונית קבלית, היה פה משהו נורא מעניין. אתה רוצה לספור בן אדם? ואנחנו, איך אומרים בעברית הסלנגית היום? לא סופר אותך. מה זה לא סופר אותך? אם אני סופר אותך, אני מחשיב אותך. הדבר שסופרים, 1, 2, 3, כסף, סופרים. אז אני מחשיב אותך. זה החשבה. לא סופר אותך, אני לא מחשיב אותך. כשאתה רוצה לדעת להחשיב אדם נכון, לקרוא את האדם שלפניך נכון, לתרגם אותו נכון, איך מתרגמים בן אדם נכון? אומרים לך, דבר ראשון, אל תספור אותו ב-1, 2, 3. אם תספור בן אדם לפי הכמות של מה שהוא עשה, 1, 2, 3, מה הספקת? אתה יכול לגרום מגיפה. אתה יודע למה? משום שהאדם הזה יכול להיכנס בדיכאון כתוצאה מהמסקנה שאתה תסיק עליו. משום שאתה ספרת אותו ב-1, 2, 3, ויכול להיות שאין לו יותר מדי מה למכור ב-1, 2, 3. הוא לא נראה טוב. אתה יודע איך סופרים בני אדם ויפקדם איך? בתלאים. כבשים, לא במספר אלא בקפיצות. תלאים זה קפיצות, ניתורים. תקשיב לבן אדם, אל תספור אותו במה הוא יכול להגיש על השולחן, באופן של שואו, באופן של שופוני כזה שהוא יכול להראות ולשוויץ. לא, סופרים בן אדם מאין הוא בא ולאן הוא הגיע, איזה קפיצה הוא עשה בחיים שלו, איזה ניתור הוא עשה בחיים שלו, איזה עליות יוצאות דופן הוא עשה בחיים שלו. בזה מודדים אדם. פה, כשאתה תספור אותו, לא תגרום לו מגפה. פתאום הוא יראה, אתה בדקת אותי יפה, אתה בחנת אותי נכון, אתה שפטת אותי מדויק, פה הוא יהיה מרוצה מהספירה שלך, פה הוא יראה שאתה התייחסת אליו בכובד ראש, בחנת אותו לפני ולפנים באותם הנקודות האמיתיות שלו, לא סתם באותם דברים. מה יש לך להציע? מה יש לך לשווק? לשווק זה 1, 2, 3. קפיצה, שינוי. איזה שינויים עשית בחיים שלך? איזה עליות עשית? איזה ניתורים? איזה דברים יוצאי דופן? פה אני מודד את האדם. מה הנקודת מוצא שלך? ולפיה, לאן אתה הגעת? זה אמת. פה זה מקדם את האדם. עכשיו, כשאני מדבר על קפיצה ועל ניתור של התלה, אז אנחנו צריכים לדעת, דבר חשוב שהזכרתי אותו קודם. יש מדרש שמספר על המן הרשע של פורים.
המן הוא הפיל גורל, ובין השאר יצא לו גם חודש ניסן, והוא לא אהב את חודש ניסן. הוא לא רצה שפורים יהיה בחודש ניסן. הוא אמר, חודש הזה לא טוב בשבילי. שלי, אבל לא אותו, למה? מה לא טוב בחודש הזה? אז הוא אמר, עכשיו בדיוק הפוך, מה שאמרתי קודם בשלילה יהיה עכשיו בחיוב. החודש הזה, זה חודש של המזל היהודי, של העם היהודי. העם היהודי, מהו המזל שלו? כשהם קיבלו את התורה, הם אמרו, נעשה ונשמע. קודם כל נעשה, אחר כך נשמע. מספרים שפעם פגש אחד מהאפיקורסים הגויים, פגש חכם יהודי שחוצה את הנהר, פעם כשהיו רוצים לחצות את הנהר זה או מעבורת, או היה חוט עם קרש, דק, ואתה היית הולך על החוט עם הקרש וזה עולה ויורד ואתה נרתע וזה סכנה שכל רגע יהיה גאות ואתה יכול לטבוע גם כן. החכם אחד עבר ובצד השני מחכה לו אותו אפיקורוס, הוא אומר לו, אתם עם הפזיזה, אתם עם פזיז, שהקדמתם את פיכם לאוזניכם, הקדמתם את הפה ואמרתם נעשה לפני שאמרתם נשמע. שמעתם מה הוא זרק עלינו? והאסונים שלנו אומרים תמיד את הדברים הכי נכונים. אז הוא אומר לנו, אתה רוצה לדעת מי אתה? תשמע מה אומר אסונה. אתה רוצה לדעת מי הוא יהודי? אל תשאל את כל מיני. תשאל את היטלר, היטלר עם הרשימו, תשאל מי הוא יהודי. הוא ידע טוב מאוד מי הוא יהודי. הוא הלך בדיוק עם הגזע ועם השורשים, בדיוק הוא עשה. לא לפי הפרשנות שנותנים כל מיני, לפי הפרשנות האמיתית. אתה רוצה לדעת מה אומרים עליך בתור היהודי? כן, אנחנו מקדימים את הפה שלנו לאוזניים שלנו. אמרנו נעשה לפני שאמרנו נשמע. זה בדיוק מזל תלה. הוא קודם כל מוציא את הפה שלו, אמרתי קודם, אחר כך הוא מוציא את האוזניים שלו. המן הרשע לא יכול לסבול אותנו. הוא אומר, אלה אני לא יכול עליהם. יש משהו בחודש ניסן שלא מתאים לי, הוא מסוכן לי, זה המזל שלהם. המזל שלהם זה לצעוק לפני שהם שומעים. אבל אמרנו כפני רגע שזה משהו שלילי, אמרנו שזה לא טוב, צריך להקשיב, סוף מעשה במחשבה תחילה, נכון, אבל מצד שני יש דברים שיש להם מומנטום. תפסת את המומנטום בזמן, הרווחת. לא תפסת, הפסדת. יש לפעמים מצבים בחיים שצריכים להיות מהירי מחשבה. אם אתה תפסת שעכשיו יש כאן עיתוי, שהעיתוי הזה יותר לא יחזור, ואתה מספיק חכם כדי לממש את העיתוי הזה, אז אתה תרוויח הרבה בחיים שלך. לא כל הזמן צריך לנטר, אבל לפעמים צריך לדעת לעשות את זה. כן, זה המזל שלנו, מזל תלה. מזל של נעשה, קודם הפה, ואחר כך נשמע מה אתה אומר. כן, עשינו עסק טוב, כן. יש מצב שהבן אדם צריך לדעת את העסק הנכון לעשות ברגע הנכון, ברגע האמיתי, וגם לדעת את המקום שלו. אחד מהראשונים, יש לו ספר חמוד שקוראים לו ספר הבתים. והוא מדבר גם כן על התלה, והוא מדבר על פסח, והוא מדבר על התכונה של המזל הזה. והוא אומר, תדע לך, החודש הזה זה מזל של מנהיגות. המהר"ל מפראג אומר, למה בחודש ניסן יש תמיד רק ראש חודש אחד? כי מנהיג יכול להיות רק אחד. יש חודשים שבמהות יהיה להם רק יומיים, אף פעם לא יהיה להם יום אחד, אף פעם, בכל המחזוריות של הלוח השנה העברי, תמיד יש שם רק ראש חודש אחד, כי הם בתנועה של ההנהגה עצמית, לא הנהגת אחרים. אבל יש כאלה שיש להם, חודש ניסן הוא אומר, זה תמיד מנהיג אחד. המהר"ל מפראג בעצמו היה מנהיג גדול, והוא גם כן נולד בחודש ניסן. הרמב״ם היה מנהיג גדול ונולד בחודש ניסן. הרבה מהמנהיגים של העם היהודי, י"א ניסן, אני לא צריך לספר לכם. אז הרבה מהמנהיגים של העם היהודי נולדו בחודש, גם הרבי נחמן מברסלב נולד באלף בניסן. הרבה מהמנהיגות היהודית נולדה בזה. ולמה? מכיוון שיש כאן איזושהי תכונה מסוימת של ראש, אבל זה לא ראש גאוותן, זה ראש ענוותן. וזה מסביר ספר הבתים שהתחלתי להגיד. הוא אומר, התכונה של המנהיג האמיתי זה שהוא יודע שזה שהגעתי למנהיגות זה היה עם הרבה עיתוי והרבה סייעתא דשמיא מאת האלוקים. אני רוצה להסביר לכם את המשמעות של העניין. יש מנהיגים שהם נמצאים כל הזמן בתנועה שהם מתערבים בכל קדרה אפשרית.
בוחשים בכל קדרה אפשרית, והם מאמינים שזוהי המשמעות האמיתית של המנהיגות. אני רוצה לומר לכם שהוכח מדעית והיסטורית שהמנהיגים הדגולים זה המנהיגים שהיו מושכים בחוטים מתחת לפני השולחן. מנהיג שכל הזמן בוחש בקדרות, פסע בינו ובין הדיקטטור. המנהיג אמיתי זה בן אדם שנותן אוויר, סומך על אנשים, מאציל סמכויות, נותן לעם להתקדם. הוא לא עוצר את כולם בהתאם לישות והגאווה שלו. זה משהו נורא נורא משמעותי במנהיג. שאלו פעם רב בית כנסת, רב קהילה מאוד מצליח, למה אתה כל כך מצליח? מה הסוד שלך? אז הוא אמר דבר כל כך נכון וכל כך אמיתי וכל כך מלא ענווה. הוא אומר, אני משתדל כמה שפחות להתערב. יש דברים שהציבור מקדם, יש דברים שאני רק נותן, כמו שאומרים, דחיפה, נותן כיוון. אני לא מתערב בכל דבר, ואני לא אומר שכל דבר צריך להיות נישוק על פי. היסוד של הדברים בספר הבתים. ספר הבתים טוען שהמנהיג האמיתי זה מנהיג כזה שיודע, אתה יודע למה זה הלך לי? היה מזג אוויר טוב, זה היה באביב. אתה יודע למה הלך? אלוקים נתן לי, אלוקים הזה. הציבור היה מקסים, האנשים שיתפו פעולה. ככה מנהיג אמיתי מדבר. איך מדבר דיקטטור? ואני אמרתי, ואני אומר שוב, תבואו ותהיו תחת פיקודי ותראו עד כמה שזה הצליח. בעבר אני כבר אמרתי את זה ואני הוכחתי לכם. כמה פעמים אמרתי את המילה אני בשלוש שניות האחרונות? זה משהו מדהים. ככל שהאדם הוא יותר מנהיג אמיתי, הוא פחות מדבר על עצמו, הוא פחות מדבר על הוא פשוט מוביל, הוא פשוט נמשכים אליו, נמשכים אחריו כמו בוואקום. מה הסוד שלו, של המנהיג האמיתי? יש לנו בגמרא דעה של אחד מהמוראים החשובים, רב עדה קוראים לו. והוא, רב עדה, מסדר לנו את האסטרונומיה היהודית לפי שיטה מסוימת. לפי השיטה שלו, כל 19 שנה הלוח היהודי חוזר על עצמו, והשמש והירח מגיעים למצב שווה בראש מזל תלה. כאילו, כאן מתחיל הסיבוב מחדש. ככה הגמרא מתארת את השיטה האסטרונומית של רב עדה. הירח והשמש משפיע ומקבל. בראש מזל תלה, פעם ב-19 שנה, הם מגיעים לשוויון. משפיע ומקבל. מוריי ורבותיי, אנחנו נמצאים היום פה, בעולם הזה, לא בגן עדן, בגלל שהיה חטא עץ הדעת. וחטא עץ הדעת היה בגלל שלפניו היה חטא הלבנה, שאמרה שאי אפשר לשני מלכים להיות בכתר אחד. היא הייתה עסוקה בגדלותה העצמית על חשבון מישהו אחר. מה אכפת לך? יש לך את התפקיד שלך. מה את מתערבת? החטא הראשון של הבריאה, עוד לפני האנושות, האנושות רק מאוחר יותר, ביום השישי נבראה. אבל החטא הראשון כבר ביום הרביעי, אי אפשר לשני מלכים בכתר אחד. מין קנאה כזאת, אי אפשר. קראנו בפרשת שבוע האחרונה על המצורה. המצורה שאומר לשון הרע. למה הוא אומר לשון הרע? למה אתה בכלל מדבר על מישהו? מה לא טוב לך עם עצמך? זה רק בגלל קנאה. זה קנאה. האדם מדבר על מישהו אחר כי הוא מקנה. לוקחים אותו החוצה, מוציאים אותו, הוא יוצא בבידוד, הוא חושב לעצמו, אבל אחר כך עושים לו משהו שלא כל כך שמים לב, מגלחים את כל שערו. נשאלת השאלה, בשביל מה הפעולה הזאת? כדי להיטהר, הוא צריך לגלח את כל השיער המצורע. אומרים הפרשנים דבר מדהים, מעניין מאוד. מה הסיבה שהוא דיבר לשון הרע? כי הוא קינה. למה הוא קינה? הוא קינה, הוא חושב שמישהו אוכל מהזה שלו, מהמזל שלו, מההצלחה שלו. הגמרא אומרת שאפילו השערות של הראש, כל אחת יש לה את המקום איפה שהיא יוצאת, לכל אחת יש את היניקה שלה. עכשיו, כשהשערות, איך אומרים בשורש, אתה יכול לראות את זה, אבל כשהשערות הן ארוכות, הן מתרבבות אחת בשנייה, אתה עלול לחשוב ששערה אחת אוכלת את המקום של השנייה. אז אומרים למצורה, אנחנו מגלחים אותך עכשיו כמו אבטיח.
ואז אתה תוכל לראות כל שערה ושערה שיש לה מקור, ותפסיק לדבר פעם הבאה, ותפסיק לקנות. אף אחד לא נוגע בשל אף אחד. זה בדיוק היה החטא של הלבנה בתחילת שורש הדברים. אבל פעם ב-19 שנה, הלבנה והחמה משתווים זו עם זו, המשפיע והמקבל, יש לי את המקום שלי. אני מרוצה, אני רגוע, זה בסדר. אני, איך אומרים, יהי לך אשר לך, ויהי לי אשר לי, ואני לא מחפש לאכול את של אף אחד. זה גאולה פרטית. זה גאולה. האדם שחי ככה הוא כבר חי באחרית הימים. ללא קנאה, ללא שנאה וללא תחרות. אתם רוצים לחיות משיח? בואו נראה אתכם. תורידו את הקנאה. זה רק זה, משהו קטן. זה העבודה שנשארה לנו, זה העבודה שאנחנו צריכים לעשות. וכשאנחנו מדברים על הכוח של הטלה, הכוח של הטלה בתור מנהיג, יש לו כוח חיובי, יפה, שהוא יודע ליצור הרמוניה בין אנשים. בין משפיע, בין מקבל, הוא יודע לשים את עצמו בצד ברגע מסוים ולחבר ולהגד. איך אומר את זה ישעיהו הנביא? הוא אומר, כדי שאתה תחבר ניגודים, קודם כל נראה אותך מחבר ניגודים בתוך עצמך. וזאב וטלה יראו כאחד. זה נבואה של אחרית הימים בישעיהו. זאב וטלה יראו כאחד. הזאב, איך אומרים בעברית שלנו שרוצים להגיד אדם שהוא כמו זאב, מה אומרים? זאב בודד, נכון? ככה אומרים בעברית? זאב בודד. ואילו כבשים הם נמצאים כל הזמן בתנועה של ארמונה ביחד. ראיתם כבשים הולכים? ככה, משולש כזה, כל הזמן הם נצמדים אחד עם השני, ככה כבשים הולכים. הזאב מסמל בנפש של האדם את הבדידות, אני רוצה לבד, אני רוצה עצמאיות ורק אני וזהו. והטלה בנפש האדם מסמל את הביחד. והיום, אם אנחנו נרצה לשים זאב וטלה, אנחנו לא נצליח, כי זה שתי תכונות סותרות. אבל באחרית הימים, אנחנו נוכל, אומר ישעיהו, הזאב, תכונת הזאב, הבדידות, ותכונת הטלה, האחדות, ההרמוניה, השתלבו ביחד. מנסח את זה הרבי הרשע בסגנונו הוא, טובה הבדידות עם בני אדם. זאב טלה, משהו כזה מיוחד. בדידות של זאב, עם בני אדם, עם הכבש, עם הטלה. עם ההרמוניה המשותפת. זה האיזון הנכון שהאדם חי עם עצמו. אותם תכונות שדורשות ממנו, אני רוצה להיות בודד, אני רוצה, זה תכונה. והוא בתוך עצמו יודע לשלב בין ההרמוניה לבין הלבד, בין האינדיבידואליות לבין הביחד, שזה נורא חשוב, שאדם צריך גם את זה וגם את זה, והוא צריך לדעת לשלב בין שתי הבחינות הללו, לשמור על האינדיבידואליות שלו, וגם להיות הרמוני בסביבה שלו. זה תכונה יפה של טלה, ואחרי שאתה יודע לעשות את זה בתוך עצמך, אתה יודע לעשות את זה גם לזולתך. אתה יודע לעזור לאנשים אחרים. לשלמה המלך היה כיסא נפלא. הכיסא של שלמה המלך זה נושא לא לשיחה אחת, אלא כמה שיחות. היה לו כיסא מעניין שעם מדרגות, ובמדרגה השנייה הוא העמיד בצד אחד של המדרגה טלה, ובצד השני של המדרגה זאב. זה היה הסמל שהוא בחר לעשות. הטלה הוא בדרך כלל נמצא באחדות, לכן כשהתנך רוצה לבטאות מצב צד טרגדי של טלה, איך הוא קורא לזה? ספזורה ישראל. זה לא מצב טבעי, ספזורה. אין, הוא לא נמצא בהרמוניה, הוא נמצא בריחוק. ואילו המצב האידיאלי שלו, כותב את זה השם משמואל מסוכותשוב, כותב את זה בזה, הוא כותב ניסן מזל טלה, הוא התאחדות כללות ישראל, אחדות, הרמוניה. אז כאשר בן אדם הצליח בסייעתא דשמיא לעשות את האחדות בתוכו פנימה בין הבדידות לבין האחדות בתוכו, הוא יודע לעשות את זה גם אצל האנשים שנמצאים סביבו. הזכרתי קודם את זה שהמנהיג, אם הוא מנהיג טוב, אם הוא מנהיג אמיתי,
הוא מנהיג שיודע שהוא מתערב כמה שפחות. אחד מהקדמונים הפרשנים, שמו רבי יוסף אל שקר, והוא, יש לו ספר צופנת פענח על פרשת שבוע, והוא כותב לך, תדע לך שהמסכתות של השס הן מכוונות כנגד כל מיני דברים, מסכת שבת מכוונת כנגד מזל תלה. אתם יודעים למה? כי מזל תלה זה שבת. מה פירוש שבת? תשבות קצת. אל תתערב כל כך הרבה. אל תדבר כל כך הרבה. אל תדחוף כל כך הרבה. יש פעמים שאתה צריך קצת להניח, להרפות, ולתת לגלגלי השיניים של העולם, של האנשים, של הבריות, להתקדם כמו שהם. עכשיו, יש למזל הזה, כתוצאה מזה שהוא חדשן, יש לו גם משהו חיובי שגורר אחריו. בני האדם אוהבים חדשנות. בני האדם נסחפים אחרי החדשנות. אז דיברנו קודם על הצד השלילי של החדשנות, אבל יש לה גם צד חיובי. רש"י במסכת פסחים כתוב, המזל תלה נמשך אחריו הראש של השור. בגלגל המזלות זה ככה. אז הראש של השור נמצא סמוך לזנב של התלה. ככה בגלגל המזלות. רש"י מדגיש את זה. מה הקשר בין השור לבין התלה? התלה אימפולסיבי. רץ קדימה. מדבר לפני שהוא חושב. והשור הוא איתי. והוא חושב פעמיים. והוא ככה מלכותי כזה. מה קרה שהוא נמצא בזנב של התלה? בזנב. איך זה קרה דבר כזה? אז התשובה היא מאוד פשוטה. מכיוון שלתלה יש חדשניות ויש מקוריות, אז באים ואומרים לך שאפילו כבד כמו השור, אפילו איתי כמו השור, אפילו בן אדם שהוא יציב כמו השור, והוא לא מנטר, והוא לא קופץ, והוא לא מתזז, אבל גם הוא ילך בסופו של דבר, וימשך בסופו של דבר, הרי החדשנות, שמנהיג אמיתי מאוזן, ימשוך אחריו אנשים, גם אנשים עם כבדי מחשבה. האיזון שהמנהיג צריך, זה איזון שהוא קשה מאוד. האיזון נמצא בין השור לבין התלה. ואת זה אומר המדרש. המדרש אומר, האדם נמשל ל-12 המזלות. בתחילה כשנולד, כתלה שהוא רך. ואחר כך מתגבר כשור. כך אומר מדרש תנחומה. האדם בהתחלה רך, אחר כך הופך להיות קשה. כשאנחנו קטנים, את האמת תגידו, מתי היה לכם יותר חברים? כשהייתם קטנים או כשאתם מבוגרים? ילדים קטנים, לא מכירים אחד את השני, צ'יק צ'ק הם מתחברים. ככל שאנחנו יותר מחוספסים, אנחנו יותר בררנים בידידות שלנו, בחברות שלנו. אנחנו אססנים, אנחנו מפוחדים, אנחנו לא נותנים צ'אנס לכל אדם כמו שילדים נותנים, אנחנו חשדניים מאוד. התלה הוא הסמל של הרכות, שאיך אומרים, בוא נזרום. השור הוא הסמל של הקשיות, וכל אדם יש לו את התלה שבו ויש לו את השור שבו. אבל המנהיג יודע, ומנהיג צריך שיהיה לו קשיות מצד אחד, הוא צריך להיות אחד שמסוגל לדפוק עם היד על השולחן ולהגיד זה לא. אבל מצד שני, מנהיג טוב, מנהיג שסוחף, מנהיג שאוהב, מנהיג שאהוב, זה מנהיג כזה שהציבור מאוד מאוד מתחבר אליו, מפני שהוא גם רך בעיתוי הנכון, ברגע הנכון. מנהיג אמיתי זה מנהיג שמשמר את בחינת התלה שבו, גם כאשר הוא נדרש להיות קשה כמו שור. הוא משמר את הרכות בזמן הנכון, ברגע הנכון, לאנשים הנכונים, כדי שיוכלו להכיל את אותם הדברים שהוא מעביר. בנוסף לזה, לתלה יש גם תכונה של קנייה. תסתכלו איך הולך, אמרתי קודם, עדר של
עדר של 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 תלאים של כבשים בחיבור. איך הולך עדר של פרות? ראיתם? כל אחד במקום אחר בכיוון אחר. הם לא הולכים בתנועה אחת ביחד. אנחנו היינו בהתחלה עבדים במצרים. עבד בתנועה של חיבור. הערבות גדלות באח ונה, גדלות ביחד. התנועה הזאת של הביחד זה התנועה של העבד, זה התנועה של תלה. אחר כך אתה עובר לחודש אייר, שזה מזל של שור, ובמזל הזה של השור מתחיל להיות כבר, כמו שאומרים, כל אחד מקבל את החספוס שלו, וכל אחד מקבל את הכיוון שלו, וכל אחד מחפש את האינדיבידואל שלו, וכל אחד הולך פתאום לכיוון שונה. העוצמה של מנהיג אמיתי זה שאף על פי שיש לו דעה ואף על פי שיש לו אישיות ולפי עוצמת האישיות שיש לו היה נדרש ממנו, כמו שאומרים, לתפוס לעצמו כיוון וללכת לכיוון בפני עצמו, אבל הוא יודע ליצור ולעשות את הביחד עם התנועה של ההרמוניה. הוא יודע גם להיות לבד, משלב את שני הדברים ביחד. ומילה אחרונה, אנחנו הפכנו לעם בזכות התלה. זו הייתה עובדה, אי אפשר לברוח מזה. מילה לסיום, עם ישראל בארץ מצרים לא שינה את שמו ולא שינה את לבושו ולא גילה את המסתורין שלו, נכון, אבל עם ישראל כשהוא היה במצרים הוא היה לו הרבה דברים שהוא שכח מהיהדות, כמו למשל ברית מילה או עבודה זרה. בקיצור, אלוקים החליט שהעם הזה יוצא ממצרים, אבל הוא לא מוכן להוציא אותם אלא אם כן הם עושים הגברים ברית מילה. הם כבר נמצאים בליל הסדר וכמות עצומה מהעם הזה לא עשה ברית מילה, וכתוב בתורה וכל ערל לא יאכל בו. אי אפשר לאכול קורבן פסח אם לא עשית ברית מילה. אומר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, איך אני הולך למול אותם? הם יוצאים עכשיו לדרך. איך זה קורה? אומר לו הקדוש ברוך הוא, קח כבש, קח תלה, תשחט אותו, תצלה אותו על האש. אלוקים הביא רוח מערבית, והיא התפשטה בכל ארץ גושן, והאנשים העריכו את הריח של הכבש. והם לא הצליחו לעמוד, אז הם באו, הם ביקשו תביא קצת, איך אומרים, ישראלי מצוי, תביא קצת. אז אמרו להם, לכו תעשו ברית, תקבלו בשר. ככה אומר המדרש. אז היה שם תור, עושים ברית, עוברים, מקבלים מנה בשר. ככה זה היה. ומאז העם היהודי לא מפסיק לנפנף על הבשר. למה? מכיוון שהוא הפך להיות יהודי והוא יצא ממצרים בגלל על האש. מאז. לכן הדבר הראשון שיצא בתוצרת כחול לבן זה היה מנגל. מכיוון שזה כל כך בתוך האישיות של העם הזה, הם נוצרו מתוך זה והם לא יכולים להפסיק עם זה. הם רוצים להרגיש חג, הם רוצים להרגיש חופש, ככה הם עושים. זה משהו נורא בסיסי, אבל זה המזל תלה. כשאתה עומד מול בן אדם אוהב, כשאתה עומד מול בן אדם הרמוני, כשאתה עומד מול בן אדם רך, כשאתה עומד מול בן אדם שהוא כנוע, וביחד עם זה הוא גם מנהיג, זה כובש אותך שאתה מוכן אפילו לעשות ברית מילה. ואני רוצה כמה מילים לסיכום, ואחרי זה מילים של סיום. אז אנחנו חילקנו את השיחה לשניים. החלק הראשון זה התלה בחינת אסור מרע, והחלק השני זה התלה בחינת ועשה טוב. אז מהו אסור מרע של בחינת התלה? לא ללכת אחרי דעת קהל, לא ללכת אחרי עדריות, אמונה עיוורת במנהיגות, להתרחק מתאוות הלב, מרתיחת הדמים, ממעשים קופצניים, מפיזור הדעת, למקד את הרצונות שלנו ולפתח אחד מהם, לא להיות מונע רק מכבוד, לא לדבר לפני שמקשיבים טוב, לא לדבר דיבורים מיותרים, זהירות מחדשנות לא מבוקרת, ותלה ועשה טוב.
לדחות את הרע בקרניים, לצמוח, לקפוץ באופטימיות, להחליט נכון ומהר, בעיתוי הנכון, להנהיג אחרים, לאחד ביניהם, לאחד ניגודים בעצמי, בתוכי וגם בזולתי, להתערב לזולת בחיים שלו כמה שפחות, להשתמש בחדשנות שמושכת את האנשים אחרינו, להיות רך, מוכנע כשנדרש רק, ועל ידי זה לגרום לזולת לעשות גם שינויים בחיים שלו, משום שהאנשים אוהבים אנשים שהם גם עוצמתיים מצד אחד וגם יכולים להיות רכים מהצד השני. וכמה מילות לסיום, מכיוון שהשיחה הייתה מחולקת לשתיים, סור מרע ועשה טוב, אז אני רוצה לומר משהו שהוא כללי לכולנו. סור מרע, איזה סור מרע בתנועה של מזל תלה, בתנועה של חודש ניסן צריך להיות? קנייה צריכה להיות, נכון, אבל מצד שני צריכה להיות מין תנועה כזאת פנימית שאתה לא מחפש להיות צודק כל הזמן. כשאתה מנהיג אתה כל הזמן אומר, אז אני אמרתי ואני אמרתי ולא שמעו לי ואני אמרתי, וזה לא נשמע טוב, זה לא מקדם שום דבר. אמר את זה פעם הרבי מקוצק בסגנון החריף שלו. הוא סיפר על הגמרא, הגמרא מספרת מסכת ברכות, שהיה רבי יוחנן, יוחנן כהן גדול, קראו אותו, 80 שנה הוא היה כהן גדול, ובסוף הוא נעשה צדוקי. צדוקי זה אלה שפרשו מהיהדות. אז אמר הרבי מקוצק, כל החיים שלו 80 שנה הוא לא היה בטוח שהוא מושלם, הוא לא היה בטוח שאין לו מה לתקן, הוא הבין שאולי יש לו כן משהו לתקן. אחרי 80 שנה הוא הפך להיות צדוקי, הוא לקח את המילה צדוקי ועשה את זה צודק, הוא הפך להיות בן אדם צודק. בו ברגע שהפכת להיות בן אדם צודק, איבדת את הכל. האדם צריך פה להסתובב בעולם ולא לחפש להיות צודק, הוא צריך לחפש להיות אדם שמקדם עולם ואדם. זה הדבר הבסיסי שהוא צריך אותו לעשות. והנקודה השנייה, שזה בסור מרע, הנקודה השנייה בבעשה טוב, מזל תלה, מזל האחדות, מזל ההרמוניה. היה לנו את קורח שסיפרנו עליו, קורח שנכנס באדמה, היה לנו את נחשון שנכנס באדמה, בצורה לא מבוררת, לא מתוקנת. הפסוק מספר על קורח, אז הוא אומר, משה רבינו אומר, אם כמות כל אדן מימותון אלה, לא השם שלחני. והפרשנים שואלים, אנחנו לא מבינים. משה רבינו נכנס, כמו שאומרים, לאקסטזה, ואמר, אם אתה הולך להרוג אותם כמו כל בן אדם, אני לא השם שלחני. הם אומרים שאני עשיתי הכל, בדיתי מליבי, לא מוכן להמשיך בצורה כזאת, תעשה פה משהו. אבל משה רבינו אומר, אם כמות כל אדם ימותון אלה, לא השם שלחני. אבל אם הם ימותו כמו כל אדם, השם שלחני. ואף על פי כן הם ימותו. הם ימותו עכשיו, אבל כדרך כל האדם. שואלים הפרשנים, אם השם לא שלח את משה, ואם משה בדה מליבו את כל המינויים האלה שהוא מינה את אחיו, ואת אליצפן בן פרנח, ואת כל אלה שקורח טען שזה לא תפר ולא צודק, אם משה רבנו בדאי הוא, למה מגיע לקורח למות? רק לא למות בדרך כל הארץ? שלא ימות בכלל? אבל הפסוק אומר שהוא ימות, רק שהוא לא ימות בצורה משונה, אבל הוא ימות. אומרים הפרשנים, כי מי שמתעסק במחלוקת, אפילו אם הוא צודק, אחת דתו להמית. וזה נקודה שהיא נורא חשובה, בנושא של הרמוניה, בנושא של אחדות, בנושא של חודש ניסן. חודש ניסן לפי גלגל הספירות, זה חודש של חסד. מוריי ורבותיי, איזה עם חמוד יש לנו, איזה תורה אלוקית יש לנו. חודש ניסן זה חודש של חסד? כל כך קשה עובדים? כל כך קשה מנקים, כל כך פסלים כבדים מרימים, חודש של חסד, זה החודש של עבדות, זה חודש של גבורה, דורשים מאיתנו עבודה, ועבודה לא פשוטה, זה קשה להבין את זה, חודש של חסד, זה בדיוק המבחן שלנו, האם אנחנו באמת חסד, או חסד רק כשנוח לנו. האמת אני אגיד לכם, חודש ניסן,
זה החודש שכולם עסוקים, כולל המטפלים הזוגיים, וזה החודש שצריכים אותם הכי הרבה. ואני אגיד לכם למה. מכיוון שכל השנה האנשים עסוקים, השתבח שמו, כמו שאומרים הספרדים, אין להם זמן לריב. עד שהם מתחילים לריב, כבר מגיע יום ראשון, זה הולך לעבודה, זו הולכת לעבודה, ונגמר ושכחו מהריב. אבל כאן יש להם חג פסח שלם, וזה חג פסח ארוך, ועוד פעם השתבח שמו, יש לך חול המועד של יום ראשון של חול המועד, ויום שני, ויום שלישי, ויום רביעי, יש לנו חול המועד ארוך. אז שיושבים בבית ואוכלים ומשמינים ולצאת יותר מדי לטיולים השנה קצת מפחדים, אז מה נשאר כדי שיהיה אקשן? רבים. וזה הדבר הכי מצוי אם בן אדם לא יודע להעמיד את עצמו במקום הנכון. ולכן החודש הזה נקרא חודש של חסד. משום שאם אתם באים הביתה ואם אתם נכנסים לליל הסדר ואתם לא שמים את עצמכם עכשיו במצב של נוטרל, הכל בסדר, מצב שינה, ליל שימורי, אף אחד לא יצליח לקחת ממני עכשיו את השמחה, אף אחד לא יצליח לקחת ממני עכשיו את השמחה, ואני מבטיח לכם שמתי שתרצו שהכוס יין לא תשפך על המפה, היא תשפך, ומתי שתרצו שהמצות לא יירטבו, הם יירטבו, ומתי שתרצו שמישהו לא יגיד את המשפט הלא נכון, הוא יגיד אותו, ואתם תצטרכו לעמוד נגד כל זה בשוויון נפש ולהגיד חג שמח גם לכם, ותהיו מאושרים ושמחים אם אתם תעמידו את עצמכם בתנועה יסודית של חסד. ולכן עם ישראל נהג לברך אחד את השני חג פסח כשר ושמח. ומאז שהייתי ילד תהיתי למה הנוסח והצמד המילים האלה, מה הקשר ביניהם. אחרי הרבה שנים הבנתי שכשבן אדם רוצה שיהיה כשר, אז הוא נורא נורא מקובץ, וכשהוא מקובץ האטמוספירה מסביב היא גם כן כזאת. אז זה מה שאנחנו מאחלים, שאף על פי שהחג הוא כשר, בכל זאת שהוא יהיה גם שמח, שיהיה גם החסד שממתיק אותו, שמעביר אותו, שנותן לו את ההמשכיות שלו, וזה העבודה הפנימית שלנו. אז של כולנו יהיה חג פסח כשר ושמח.